יש שחקנית חדשה, מלא שחקנים חדשים. קודם כל נפרדנו מנועם, מהאחות הקנאית. יש שחקנית שקוראים לה גלי, היא באה מדובאי, חוצפנית רצח. ויש את אלריה, שהיא אישה טובה. אותה משחקת ליבי, מי שהחליפה את נועה אלגריסי. ואני משחקת את ולריה ופלוריה. כן, ואתם תראו, ויש עוד שחקן חדש, ששמו אלרוי וגורם. רוי משחק גם את אילי, והוא אח של גלי, גורם, ושתיהם גורמים נזקים גדולים, והם באו מדובאי. ועדן מלא פעמים הרגה אותי כאילו. רוי תשקט, אתה עושה ספוילרים. ואני רוצה שתראו את העונה, ואנחנו נפרדנו מנועם, השחקנית האגדית של אותני, מעונה 2.